כלב. לא, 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 השתולל, לא, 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 התבלבלו, לא, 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 כל היום. התבלבלו, לא, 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 השתוללו, לא, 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 לא. וכך נוצר הצבע הכתום. כן, כן, כך נוצר הצבע הכתום. מה בובי? אוטו. אוטו. התבל ב... לא, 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 השתוללו, לא, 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 התבלבלו, לא, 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 כל היום. התבלבלו, לא, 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 השתוללו, לא, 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 לא. וכך נוצר הצבע הכתום. כן, כן, כך נוצר הצבע הכתום. אוטו. עוד? התבל ב... לא, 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 השתוללו, לא, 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 התבלבלו, לא, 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 כל היום. השתוללו, לא, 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 התבלבלו, לא, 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 לא. וכך נוצר הצבע הכתום. כן, כן, כך נוצר הצבע הכתום. אוטו.